אל תנסה את זה בבית, איתי. זה לא בשבילך. יפה מאוד! איזה תותח! אני מצלם, כן. למה? למה שואלת? איך הוא יעיף אותו לאוויר? זה לא הולך להיות שוקה. תגיד אלה שלא ירוצו בעצם הכביש. רוצה להתחלם? וואו! איזה יופי! מי הוא רוצה לתן לה? רוצה אני אתחלם? שנייה רגע, שנייה. בוא נעשה אסף יא. זה דרך אותה גרדלית. טוב. איזה יופי. אוי, יש לי. לא אגיד בטריות? כן. מה, שבת? מתי אתה שבת? אבל יצא שבת! מתי? לארבע וחמישה לא, 5:05, איך ארבע? אוי! ארבע וחמישה לא, 5:05? היה לי 5, 4 נכנסת שבת, לא, אין מצב. בארבע נכנסה שבת, אין מצב שיהיה טוב. טוב. וואי, איך הוא השתפר, מה, תן לה, יצא. תן לה! לא אכפת לי, גם אם לא יצא, מצאתי שהיית חל בשבת, זה לא מפריע לי. טוב. תן לו כאן, מכה של כאן. איזה חמור. הוא כי הוא עוד לומד, הוא... וואו! לא שוב בחיי, עוד פעם! לא שוב פעם, יא אללה, לא שוב. לא דבר, בואו נשתפשט. וואי, אין אחי, חכה רגע. וואי, תשתה. וואי. חבר שלא צילמת, ראית איך הוא עשה, מי פה הוא עשה עד השם? וואלה, איתי, מה? איזה מבין מי פה הוא עשה עד השם? הוא עשה מפה עד השם. וואלה. תזוז, אל תעמדו בכביש. איתי, אתה הרמת עכשיו משהו מיוחד שלא ראיתי? וואי! איתי! ראית את זה? פעם ראשונה בחיים! מה פתאום עושה את זה? מאוד מאוד אוטובוס.